אוקיי, אז המשך לסרטון הקודם, בקשר לשאלה שהייתה בפייסבוק. אז אנחנו בדף 5 של 14, נדמה לי שעשינו סעיפים א' וב', ועכשיו אנחנו צריכים לעשות את ג' וד', אם אני טועה ושכחתי משהו אז תזכירו לי. אז רגע, קודם כל מבקשים פה הסבר על פונקציות הפיכות. אז תראו, פונקציה הפיכה מבחינתנו לצורך העניין, אנחנו מתעסקים פה די לעומק בקורס על מה זה פונקציה חד-חד ערכית ועל. בסדר? אז פונקציה הפיכה זה פונקציה שהיא גם חד-חד ערכית וגם על. זה מבחינתנו ההגדרה. בפועל המשמעות היא שבאמת פונקציה הפיכה, אם יש לה פונקציה הפוכה, כן? אם פונקציה מ-A ל-B היא גם אחד לאחד וגם, בוא נגיד לזה כמה מילים, אולי אחר כך אני אשכח. אז תראו, חד חד ערכית, אני אגיד מה זה לא, כן? חד חד ערכית, אז זה לא חד חד ערכי, כן? זאת אומרת, פונקציה חד חד ערכית, אם לכל שני איברים שונים יש שני, כן, עם כל שני איברים שונים, הפונקציה לוקחת אותם לאיברים שונים, אז אם a1 שונה מ-a2, אז גם f של a1 צריך להיות שונה מ-a2, מ-f של a2. עכשיו, למה חד-חד ערכיות חשוב בהקשר של הפיכות? מה זה הפיכות? לאן אני חותרת? לזה שאם יש לי פונקציה מ-a ל-b, אני רוצה שגם תהיה, להיות מסוגלת להגדיר את הפונקציה ההפוכה, מ-b ל-a. מה זה ההפוכה? אם f לקחה את a1 ל-b1, אז הפונקציה ההפוכה, f במינוס 1, תיקח את b1 ל-a1. תעשה מה ש-f עשתה, אבל הפוך. אז אינטואיטיבית, כן, המושג ברור, אבל למה למשל חייבים חד-חד ערכיות? כי נניח שיש לי שני איברים שהולכים לאותו אחד. אז עכשיו אני רוצה להגדיר את הפונקציה ההפוכה, מ-b ל-a. איך אני אגדיר אותה? לאן b הולך? ל-a1 או ל-a2? אם לא מוגדר לי חד משמעית ש-b הולך ל-a1 או ל-a2, זה נקרא שהפונקציה לא מוגדרת היטב, בסדר? שזה אומר מבחינתנו שהיא לא מוגדרת. הפונקציה ההפוכה לא מוגדרת, כי היא לא מוגדרת היטב. אז בגלל זה חייבים חד-חד ערכיות. אם פונקציה היא לא חד-חד ערכית, אז היא לא הפיכה. זה שהיא כן חד-חד ערכית, זה עדיין לא אומר שהיא הפיכה. זה תנאי הכרחי, אבל לא מספיק. כי נניח שהיא לא על. מה זה אומר שהיא לא על? זה אומר שיש לי פה עוד איזשהו B3 שאין לו מקור. אוקיי. עכשיו אני רוצה להגדיר את הפונקציה ההפוכה. אז נכון שהפונקציה שלי חד-חד ערכית, אבל מי יהיה עכשיו בפונקציה ההפוכה? לאן בי שלוש ילך? אין לו למי ללכת, כי הפונקציה המקורית לא על. אז הפונקציה ההפוכה לא תהיה מוגדרת על בי שלוש. אז זה הסיבה שכדי שתהיה הפיכות, הפונקציה לא צריכה להיות רק חד-חד ערכית, אלא גם על. אז מבחינתנו, F הפיכה, אם ורק אם, f חד-חד ערכית ו-f על. מה זה אומר? זה אומר שאם נתון שפונקציה הפיכה, אתם יכולים להשתמש בזה שהיא חד-חד ערכית ועל. אם צריך להוכיח שהיא הפיכה, צריך להוכיח שהיא חד-חד ערכית וצריך להוכיח שהיא על. בסדר? אז זה מבחינתנו המשמעות וזה האינטואיציה למה שתי התכונות האלה חשובות. אני מקווה שזה עזר. אם זה לא מה שהתכוונת, תכוונו אותי יותר למה התכוונתם כשרציתם הסבר על פונקציות הפיכות. בואו נחזור לשאלה. אוקיי, אז אנחנו הראינו בסרטון הקודם, ואם לא, אז שוב, תזכירו לי שא' לא נכון, בסדר? זה ש-F הרכבה עם G חד חד ערכית לא גורר ש-F חד חד ערכית. אני אזכיר בקצרה למה, כן? איך אומרים שתמונה שווה מאלף וכולי, כן? אלף משוואות מתמטיות, אז הנה יש לנו A, B ו-C. יש לנו, מי היה קודם, F או G? כן, זה G לדעתי, ואחר כך F, נכון? זה... כן, קודם G, אחר כך F. אז אמרנו, למה זה לא נכון? אז הנה, פה למשל, אם אני לוקחת את שני אלה ככה, ואת שני אלה ככה, ואני מוסיפה את זה, כן, אז ההרכבה חד-חד ערכית, אבל F לא חד-חד ערכית. אז זה שההרכבה חד-חד ערכית לא גורר בהכרח ש-F חד-חד ערכית. אמרנו שאם G בנוסף על, אז זה כן גורר. ועכשיו זה גם ברור למה, כי אם G על, אז מצבים כאלה לא יכולים להיות. אז כל מה שהגיע מ-A ל-B צריך להמשיך מ-B ל-F. ואם ההרכבה חד-חד ערכית, אם זה הגיע בצורה חד-חד ערכית, אז אם התחלתי פה משניים שונים וסיימתי בשניים שונים, זה אומר שמפה לפה
זה חייב להיות חד חד ערכי, כי אין מצבים כאלה. שוב, את ההוכחה המפורטת עשיתי בסרטון הקודם, אז זה לא נכון, זה נכון. מה רוצים בג'ימל? F הרכבה עם G על גורר ש-G על. אז אומרים לנו ש-F הרכבה עם G היא על, ושואלים האם זה גורר ש-G על. אז מוצר את זה עוד פעם, אנחנו עכשיו בג'ימל. אומרים ש-F הרכבה עם G היא על. זה היה נדמה לי G וזה F. אז כל ההרכבה על, מה זה אומר? זה אומר שכל הסיפור פה מכוסה. כל איבר פה, אם אני לוקחת את ההרכבה, לכל איבר פה יש מקור מפה, אבל זה כללי מדי. אנחנו רוצים ממש לבדוק אם הטענה נכונה. אז כמו שאמרנו גם בסרטון הקודם, אם ממש רוצים ככה לבדוק שזה נכון עד הסוף, צריך בעצם לנסות להוכיח את זה ולראות אם נתקעים או לא. ואם לנסות להוכיח, כדאי להתחיל בדרך השלילה. נניח ש-G לא על, ונראה אם זה בהכרח גורר ש-F הרכבה עם G לא על. אם זה בהכרח יגורר את זה, הטענה נכונה. ואם לא, אז אנחנו נמצא דוגמה נגדית. אז נניח בשלילה ש-G לא על. נניח בשלילה ש-G לא על. אוקיי, מאוד ברור מה זה G לא על, כן, אם אנחנו ככה אינטואיטיבית. G לא על זה אומר שיש כאן מישהו שאף אחד לא עובר אליו. בוא נקרא לו B2, ויש איזשהו A1 שעובר ל-B1, אבל ל-B2 אין מקור. זה אומר ש-G לא על. ועכשיו אנחנו צריכים להראות שזה בהכרח גורר ש-F הרכבה עם G לא על. אבל שימו לב שזה לא בהכרח נכון, כי אולי ב-C יש רק איבר אחד, בוא נקרא לו C1. ואולי גם B1 וגם B2 עוברים ל-C1. אז איך תראה ההרכבה? A1 עובר ל-B1 שעובר ל-C1. C1 זה האיבר היחיד ב-C, אז הפונקציה היא על, יש לו מקור. אבל G לא על, כן? כי בסדר, היה פה עוד מישהו שעבר ל-C1 ולא תפסנו את זה. אז ניסינו להראות בדרך השלילה, ועל הדרך מצאנו דוגמה נגדית שהטענה לא נכונה. אז זה לא בהכרח גורר ש GF ככה לא על, כלומר הטענה לא נכונה. ודוגמה נגדית, בסדר? אז הנה הדוגמה הנגדית שלנו, וצריך אבל לכתוב פורמלית. נגדיר A שווה ל-A1. רגע, למה? אוי, לא, עוד פעם מפסיק לכתוב לי. טוב, שנייה, אני אעשה פה. רגע, אני אעשה פאוס ותכף אני אמשיך. טוב, אז בואו ננסה להמשיך. שנייה שאנחנו מקליטים. אוקיי, אז היינו בדוגמה נגדית, אז נגדיר A שווה ל-A1. B שווה, כן, צריך להגדיר בדיוק, B1, B2, שאין פה עוד, כן, להבהיר שאין פה עוד דברים וכולי. C שווה ל-C1, זה הקבוצות. והפונקציה G של A1 שווה ל-B1, ו-F של B1 שווה ל-F של B2 שווה ל-C1, אז G לא על, אבל F הרכבה עם G כן על. זה הדוגמה הנגדית. אז זה שההרכבה על לא אומר ש-G על. בואו נראה את ד' F הרכבה עם G על ו-F חד חד ערכית גורר ש-G על. שימו לב, זה תמיד לא נכון והסעיף הבא מתקן אותו. אז גם פה. F הרכבה עם G על זה לא מספיק. אבל אם בנוסף F חד חד ערכית, אז כבר לא היינו יכולים לתת את הדוגמה הזאת. אם F חד חד ערכית לא יכול להיות הדבר הזה. וזה עכשיו אמור לגרור, או לפחות לגרום לנו לחשוב שאולי זה הפעם הטענה כן נכונה. אז בואו נעשה סיור חדש וננסה שוב להוכיח בשלילה. אז יש לנו A, B ו-C. יש לנו, אמרנו G קודם ואחר כך F. ואנחנו מניחים בשלילה עכשיו ש... כן, מה אמרנו? אמרנו... מניחים ש-G לא על, נניח בשלילה ש-G לא על. אז מה זה אומר? זה אומר שיש מישהו שאין לו מקור.
אז קיים b ב b, נקרא לו b, כן, שאין לו מקור ב-A, אומרים על ידי או תחת G. בסדר? זה אומר שלא קיים איבר פה, ש-G לוקחת אותו ל-B. אז יש לי מישהו שאין לו מקור. אוקיי, למה זה עכשיו אומר שבהכרח ההרכבה לא על? בסדר? אז אנחנו כן יודעים ש-F חד-חד ערכית. אוקיי? אז כן, אז יהי C, ואנחנו יודעים שההרכבה על. בסדר? אז F הרכבה עם G על. אז קיים, אנחנו רוצים להוכיח ש... כן, אנחנו עובדים בדרך השלילה. אנחנו הנחנו בשלילה ש-G לא על, ואנחנו רוצים להראות שזה גורר ש-F הרכבה עם G לא על. בסדר? אז... אוקיי, אז G לא על, אז קיים B ב-B שאין לו מקור ב-A. בסדר? אז ה-B הזה, אין אף איבר ב-A שהולך אליו. מה עוד אנחנו יודעים? F היא פונקציה מ-B ל-C, אז F, אז כל איבר ב-B צריך ללכת לאנשהו. כן? כשאומרים ש-F היא פונקציה מ-B ל-C, B הוא כל תחום ההגדרה. אז קיים איזשהו C, כך ש-F של B שווה ל-C. כי שוב, לכל איבר בתחום צריך להיות מוגדר לאן הוא הולך. לא כל איבר בטווח יש לו מקור, זה המשמעות של על, אבל כל איבר בתחום צריך להיות מוגדר לו לאן הוא הולך. אז B הוא איבר, אני מזכירה, בואו נדגיש את זה. נניח ש-A1 הולך ל-B1, ו-B1 הולך ל-C1. זה האיברים שכן נמצאים גם ב... כן, שעוברים מ-A ל-C. אבל אמרנו ש-G לא על, אז יש לפחות מישהו אחד שאין לו מקור ב-A. אז ל-B אין מקור ב-A, אבל הוא כן הולך לאיזשהו C. אוקיי, אז קיים C ב-C, כך ש-F של B שווה ל-C. אז קיים C ב-C, כך ש... F של B שווה ל-C, כי זה בעצם ההגדרה ש-F היא פונקציה וזה התחום שלה. אוקיי, למה זה מעניין אותי ה-C הזה? כי אני יודעת ש... אני יודעת ש-G הרכבה עם F כן על. בסדר? אז אני רוצה להראות ש-G הרכבה עם F לא על. ומה אני יודעת? אני יודעת ש... ש-F חד-חד ערכית. אוקיי, בסדר. אז נניח שקיים ל-C מקור, נניח שקיים ל-C מקור ב-A. בסדר, אז מה יקרה? אז F של A נקרא לו A. אז F של A ייקח אותנו לאיזשהו, בואו נקרא לו A2. F של A2 ייקח אותנו לאיזשהו B2, לא ל-B הזה, כי B הזה אין לו מקור ב-A. אז יהיה לנו איזשהו A2 שהולך ל-B2, ו-A הזה הוא המקור של C. אז B2 חייב ללכת ל-C. אבל אז, אם B2 הולך ל-C וגם B הולך ל-C, זה יהיה סתירה לזה ש-F חד-חד ערכית. אז בואו נגיד את זה. נניח שקיים ל-C מקור ב-A, אז G... F שפועל על G מקור A2 ב-A, מקור A2 שייך ל-A, אז F של G של A2 יהיה שווה ל-C. אבל גם גם F של B שווה ל-C. F של B גם שווה ל-C. וזה סתירה, קיבלנו סתירה לכך ש-F חד-חד ערכית. לכן, F הרכבה עם G לא על,
אז מה עשינו? הנחנו שג'י לא על, והגענו מזה למסקנה ש-F הרכבה עם G לא על, זאת אומרת, הטענה נכונה. הוכחנו את הכיוון, את הגרירה ההפוכה שלה. ועשינו את זה על ידי הנתון ש-F חד-חד ערכית, בעזרת הנתון ש-F חד-חד ערכית. אז זה באמת טיפה יותר קשה. אני אזכיר שוב מה עשינו את הקו הכללי של ההוכחה. נניח ש-G לא על, אז אם אנחנו יודעים ש-F חד ערכית, זה חייב בהכרח לגרור ש-F הרכבה עם G לא על. לכן אם F הרכבה עם G על, אז G על, כי אם G לא הייתה על, אז F הרכבה עם G לא הייתה על. ואיך הוכחנו את זה? נניח ש-G לא על, אז יש לי פה מישהו שאין לו מקור. סבבה, בוא נסתכל לאן הוא הולך. הוא הולך ל-C. אז אני עכשיו טוענת שה-C הזה אין לו מקור ב-GF. בגלל זה GF לא על. אז למה ל-C הזה אין מקור? כי אם היה לו מקור, המקור הזה היה הולך לאיזשהו B2. לא ל-B, כי G לא על, אלא ל-B2. ו-B2 על ידי F היה הולך ל-C, כי A2 הוא מקור תחת ההרכבה של C. ואז הייתי מקבלת שני איברים שונים שהולכים ל-C, וזו סתירה לכך ש-F חד-חד ערכית. אז תנסו לעבור על זה, אם זה לא ברור ותרצו עוד איזשהו חידוד, אז תכוונו אותי איפה בדיוק זה לא ברור, אבל ככה הם מוכיחים את זה, ואם יש עוד שאלות, אז let me know.